הטרטור של הפלסטינאים, ההתעללות המילולית והפיזית, ההתנהגות האלימה הזאת והאגרסיבית, זה נורמה. זאת נורמה, גם בפלוגה שלי, גם בכל הפלוגות האחרות. ההתנהלות של החיילים בשטח, זו הנורמה, התנהגות אגרסיבית ואלימה כלפי האוכלוסייה הפלסטינית. עכשיו, זה נובע לרוב מהמקום הזה שכאילו אתה מקבל כבוד, אתה יותר מוערך ככל שאתה יותר אגרסיבי ואלים. ואם אתה ההפך, זאת אומרת, יותר פחות אלים, יותר הומני, יותר מנסה לגשר ולמצוא פתרונות, אז כאילו אתה הופך לאיזשהו, אתה ממדרים אותך, כאילו החברה שאתה חי בה, הפלוגה שלי למשל, מאוד לא העריכה הומניות. בוא נקרא לזה בצורה שבמיל... בוא נקרא בילד בשמו, לילד בשמו. היא לא העריכה הומניות. הומניות מתבטאת ב... יותר שקילות דעת, פחות אלימות, פחות אגרסיביות. למשל, אם אתה עושה מעצר ולא הרבצת, אם אתה עושה ליווי עצורים ולא הרבצת לעצורים, או לא התעללת בהם, או נתת להם אוכל, או נתת להם מים ושתייה, או השתדלת לא לייבש אותם בשמש, כל המקומות האלה, אז כאילו, מה, זה מה שעשית? זה מה שעשית? כאילו, מה? זה ממש לא בסדר, ככה לא עושים ליווי, ככה לא צריך להתנהג. כאילו, אתה יודע, עכשיו, לרוב, זה לא נאמר במילים, זה נאמר בהתנהגות. וזה מקום שהוא מאוד, הוא מאוד מורכב, כי אני לא יכולה לבוא להגיד על נקודה אחת ש... שכאן אמרו לי, לא כאן, גיל את חוצה את הגבול, או גיל ההתנהגות האומנית שלך לא נכונה, צריכה להיות אלימה. אבל קיבלתי איזה פידבקים אחרים, כמו שבהתחלה, כשהייתי בשטח, ההתחלה שלי בתוך השטח, אז הערתי על כל מיני נקודות שנראו לי לא נכונות, והמפקד שלי רמז לי בצורה מאוד, תראי, אני חושב שאולי תעשי עוד שבת בבסיס. בסוף לא קיבלתי את השבת הזאתי, אבל כל השבוע אחר כך הייתי בעמדות הכי זוועה. כל השבוע עשיתי 8-8 בעמדות הכי נוראיות שיש. שבדרך כלל באופן קבוע אנחנו מתחלקים. אתה מבין, הפידבקים שאתה מקבל על היותך הומני באיזשהו מקום, זה פשוט מחליש את היכולת שלי להיות, לעמוד על האמונה שלי. ופשוט הרצון שלי יותר ויותר הלך להתמזג עם החברה שאני נמצאת בה. אז ויתרתי על האומניות, ויתרתי על מי שאני, פשוט הלכתי והפכתי להיות יותר ויותר אגרסיבית, יותר ויותר אלימה, בשביל להתאים לחברה ולסיטואציה שבה הייתי נתונה.